העבודה שלנו היא כמו מרוץ נגד השעון. וזה לא קל. אתה חייב להיות כל הזמן הכי טוב, ותמיד להמשיך ולהשתפר. להתמודד עם כל האתגרים כדי שיהיה לך את המוצר הכי טוב. להיות הכי מקצועי. וכמובן, הכי שירותי. אבל בסביבה התחרותית של היום, כדי שהעסק יצליח, הוא חייב להתמקד בתחומי הליבה שלו. כי כשאתה משקיע את האנרגיה שלך בכל מה שמסביב, הרווחיות שלך נפגעת. אתה מבזבז זמן יקר, כסף, ובעיקר הרבה אנרגיה. והמתחרים שלך הם לא פריירים. כדי להתקדם מהר מכולם, אתה צריך להתעסק בעיקר, ולתת לפריץ לעשות בשבילך את כל השאר. המומחיות שלנו היא להוביל בשבילך את כל שרשרת האספקה, מקצה לקצה. הכל כולל הכל. כבר למעלה מ-25 שנה שאנחנו מספקים מגוון רחב של שירותים לכל נקודה בגלובוס באמצעות שותפות אסטרטגית עם FedEx Trade Networks. כדוגמת שילוח בינלאומי, פתרונות לפרויקטים מיוחדים, אחסון וניהול מלאי, שירותי ערך מוסף וכן הובלות וביטוח. ואפילו תוכל ליהנות משירותים מיוחדים, כמו פתרונות רכש ומימון, בהם אנו נרכוש עבורך את המלאי, נאחסן אותו ונספק לך אותו ב-Just in Time. וגם משירותי VMI, לשיפור זמינות המלאי של הספקים שלך. אנחנו גמישים ויכולים לספק מענה לכל שרשרת האספקה או לחלקים ממנה, הכל בהתאם לצרכים שלך. המומחיות שלנו היא לטפל בשרשרת האספקה, אז תשאיר אותה לנו, ותוכל להתמקד במה שאתה הכי טוב. אמרתי במה שאתה הכי טוב, להיות מקום ראשון. פריץ, מובילים את שרשרת האספקה.